אותי. תודה רבה. גרינלנד. תודה רבה, גרינלנד. אם כבר יצאנו לשייט, נמשיך לטיול קולינרי מסביב לעולם. איתנו השף של מלון קרלטון, ערן נחשון. שלום, בוקר שלום, טוב. בוקר טוב. יואו, תקשיב, אני מתחילת האייטם הזה מריחה ובונה על ה... להגיע למטבח שלך. אתה בעצם מבשל לתיירים ואנשי עסקים מכל העולם, ולא לישראלים, נכון? נכון. מה הם מחפשים בעיקר באוכל? במיוחד אנשים שבאים, שהם אנשי עסקים, שהם באים לעבודה, יש להם קצת געגוע לבית. אז אני מנסה לתת להם במגוון העצום של המזנונים ושל האוכל... תחושה של קצת, בית. כן, תחושה של בית. אז אם זה אורחים מצרפת, אז טראפלסים ומקרונים. זה מנות אחרונות. זה מנות אחרונות. זה יכול להיות במנה האחרונה, זה יכול להיות בסלט, זה יכול להיות במנה עיקרית, בכל מיני. אם זה בקטע האסיאתי, אז יש לנו את הדים סאם. את הדים סאם, שגם הישראלים אוהבים. שגם הישראלים מאוד אוהבים אותו היום. נכון, זה נהיה טרנד עכשיו. מרק בורש, שהוא מרק רוסי-אוקראיני. מה זה מרק רוסי-אוקראיני? מרק בורש, שהוא מרק חמיצה עם סלק. שהוא עשוי מסלק, ומה עוד? סלק, יש בזה קרוב, יש בזה ירקות קצת. רסק עגבניות, איזה טעים. מרק מאוד טעים. ומה זה ממולא? זה עם טרד וירקות. טרד. וירקות, יש פה עוף, יש בקר, יש אבז. אתה, רגע שנייה, אתה מייצר גרסאות ישראליות לכל המאכלים הבינלאומיים האלה שאתם מכינים? כן, במאכלים שאני מנסה להעתיק אותם למטבח הכשר, אז אני עושה איזושהי ורסיה ישראלית כשרה. זאת אומרת, אם פה עשיתי למשל קציצות שהן תאילנדיות, אז אני לא יכול להשתמש בסרטנים, אני משתמש בדג ים לבן, ובמקום רוטף דגים אני משתמש בסויה, ועושה גרסה ישראלית שהיא די דומה. כן. וזה באמת... הם לא מרגישים בהבדל? יש כאן המון, שמרגישים, אבל לפעמים יש הצלחות, כן, שאני מקבל מחמאות על ה... ברגע שהסברתי ללקוח, לאורח, שממה זה עשוי, ואת העניין של הכשרות, המגבלת כשרות, אז אני סופה גם מחמאות. תגיד, אפשר להגיע לרמה כזאת גם אם אני עושה את זה בבית, או שבבית זה נראה ונטעים אחר? מה הסוד? מה הפטנט במילה? הסוד זה ממש בצק דק מאורז. לדקק אותו, לדקק אותו, כן? ממש דק מאורז, מילוי ברמה נכונה, כמות נכונה, ואת הצורות כעד הדמיון? כן. תשמע, זה טעים, גם יפה וגם טעים. תודה רבה. מה המנה הכי מוזרה שביקשו ממך? המנה הכי מוזרה, פעם היה אצלי אורח מאחד מהמדינות של אפריקה, וב7:30 קיבלתי טלפון והעבירו לי את האורח. בבוקר או בערב? בבוקר, העבירו לי את האורח, והוא ביקש סטייק בקר ברוטף של כבד עוף. בבוקר, ב7:30 בבוקר. ב7:30 בבוקר. אבל בארצות הברית זה קורה הרבה, באמת, אתה יודע, שהם אוכלים בייק, כן, אנחנו לא רגילים לזה. הם אוכלים שם שועית, גם שועית הם אוכלים בבוקר. כן. נכון? שזה מוזר. יש מנה שאתה אוהב במיוחד? אני אוהב הרבה דברים. אתה אוהב הכל. אני אוהב במיוחד, כן, כמעט הכל, אבל אני אוהב במיוחד מאכלי עדות, של סבתות, של דודות. האוכל של הבית. אוכל של בית, איפה שיש דודה או סבתא, אני תמיד נדחף והולך ללמוד לעשות... אני בא לידך, ללמוד את הסוד. כן, והן תמיד מקבלות את זה באהבה ו... ואז איך אתה הופך את זה לעכשווי? את אותו מתכון של סבתא, או קוסקוס, או מפרום, או שניצל. בהרבה מקרים אני לא מנסה להפוך את זה לעכשווי, אני מביא את זה כמו שזה. את האותנטיות של זה. את האותנטיות של זה, למטבח שלי, למזנון שלי, ומגיש את זה לאורחים. וזה הכי יפה, זה הכי מיוחד. אתה יודע, אני אגיד לך מה ההבדל. פה במנות, במלון, זה הכל קטן ומסודר ומעוצב. מדויק, ואצל הסבתות זה היה אסירים והכל גדול. אז אני מרשה לעצמי לעשות אסירים ואת הכל גדול בסגנון של מזנונים. כן. כשיש לי מזנון, אז אני יכול להרשות לעצמי לעשות את זה דווקא בסירים גדולים. כשזה ארוחות בהגשה, אז הן קצת יותר, כן, יותר קטנות, יותר מלונאיות. מוקפדות, כשזה מוקפדות, גם אסתטית, כן. גם העין צריכה לאכול, כמובן, נכון? קודם כל. מה אנחנו עושים ביחד? אני ארכיב פה איזה מנה נחמדה שעבדנו עליה עכשיו. מהר, זה קולי של פלפלים. קולי? קולי של פלפלים, זה מין סוג של מיונז, לא, מין סוג של מיונז עם פלפלים כלואים וחתוכים. פלפל אדום? כן, פה יש לנו כל מיני ירקות קטנים מאוד. אתה חתכת את הדבר הזה קטן ככה? כן. מה זה? זה ההקפדה בהגשה שמקודם דיברנו עליה. זה צריכה להיות לך סבלנות מטורפת. יש המון סבלנות. זה סכין, מכשיר? סכין. או ידיים? סכין רגיל. כישרון שלך? כן, תגיד כן. סוג של, כן. סוג של. ו... זה לוקח יותר זמן מאשר... בטח, כן, זה לוקח המון זמן, צריך להקפיד, ממש שכולם יהיו חתוכים. מה הכנסת? טונה, טונה צרובה? טונה אדומה צרובה, שם צרובה. קיבלתי אותה בבוקר, יו, רואים כמה היא אדומה וכמה היא טובה. כן. ואז אני לוקח טיפה מהירקות האלה. מה זה ירקות האלה? זה גזר צפון? זה גם ירקות שהם חתוכים בצורה שונה, עם שקדים קצת. שיהיה יפה לעין. שיהיה יפה לעין. יש לי פה מקלון מפילו. מפילו? שגם אותו הכנת?
שגם אותו הכנתי. הכל, חוץ מהכוס, הכל אתה הכנת. חוץ מהכוס ומהטפטפת שיש בה קצת רוטב. איזה רוטב? זה רוטב של הדרים ובלסמי. שגם אותו הכנת? כן, ובשביל הנגיעה, בשביל הטאץ' בסוף. הנה. קצת עללים, קצת טיפונת, טיפונת מהשמן זית. שמן זית, כשיהיה... קצת. שיהיה ככה ישראלי קצת. כן. וזאת... מנה נחמדה, קלה ומרשימה. מנה מצוינת, מקסימה ויפה. ויפה. מקסים ביותר. תודה רבה, אני מיד אוכלת את זה בפרסומות, לא נעים לי, כמה ככה אני כל הזמן אוכלת בזמן האייטם.